שלום וברכה לכולם, שבוע טוב ומבורך, שיהיה לכולנו שבוע נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אני רוצה להודות הקדוש ברוך הוא, בראש ובראשונה, להודות הקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו, נותן לנו חיים, וזיכה אותנו ללמוד ביחד אור החיים הקדוש. אין לנו מושג כמה שנגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה אפילו משהו, אפילו לא משהו, אלא משהו שאני צריך להודות לו. אני באמת ככה ברבים מודה לקדוש ברוך הוא, ואני רוצה כמובן שהלימוד הזה יהיה בראש ובראשונה לכבוד השם ולארגון נשמתם, רבים לכם ולארגון נשמתם של כל הנרצחים, ובחרם איתן בן דינה, השם יקום דמו וכל משפחתו, ולעבדים וחיים וחיים, להשבתם של כל החטופים, בריאים בנפש ובגוף, ברוחניות וגשמיות, וכל הפצועים, ובחרם הקצין ניב בן גלי, שלום רפואה שלמה, וכל החיילים והשוטרים שיחזרו לשלום, וכל עם ישראל, כל עם ישראל, שאף אחד לא ייפגע ולא ינזק, ושעם ישראל יחזור בתשובה וינצח במלחמה, וכולם ידעו שהניצחון מיתו יתברך שמו ויתעלה. שאף ידעו ייפגע ולא ינזק ברוחניות ובגשמיות בנפש ובגוף. אחר השבוע בסייעתא דשמיא פרשת ויגש. אומרת התורה, ויגש אליו יהודה, ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחר רבך בעבדך כי כמוך כפרעה. מה הכוונה? מה עכשיו הוא ניגש אליו? הוא דיבר איתו כל הזמן יהודה, אז מה זה ויגש אליו יהודה? אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. המלכים של פעם, הם היו יושבים בצורה כזאת שהמלך היה יושב, וסביבו היה שולחן כל השרים הכי חשובים, אז היה עוד מעגל חיצוני, השרים פחות חשובים, וכך היה כמה מעגלים סביבו שהיה יושב עם אנשים, ולפי החשיבות שלהם, ומי שהיה רוצה לדבר איתו, היה עומד מרחוק. תחשבו היום, כמו שנראה ממשלה, או שולחן ממשלה, או כנסת, או כאלה דברים, שיש כאלה את השולחנות האלה, ומי שרוצה לדבר מלך, מדבר איתו מרחוק. עכשיו יהודה בא לתת תוכחה ליוסף, הוא מפחד לבוא לדבר איתו מקרוב, מרחוק, הוא לא רוצה שישמעו את זה. אז הוא ניגש ליוסף לדבר איתו באוזן, וזה לא דרך ארץ, אסור לעבד לעשות את זה, זה סכנה. לכן כתוב, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, דבר נא עבדך באוזני אדוני, אני רוצה לדבר דבר, אני אוכל שאני עבד שלך, אבל אני לא רוצה לדבר לפני כולם, דבר אליך בשקט. ולמה אני עושה את זה? כי כמוך כפרעה, נכון שאתה משנה למלך, אני מחשיב אותך למלך, ואז מה? אם אני מחשיב אותך למלך ואני אפגע בך, אז כתוב שמי שפגע במלך דינו מוות. והוא לא רוצה לפגוע בו, לכן הוא הולך לדבר איתו, מה שנקרא, בארבע עיניים, שאחרים לא ישמעו, ואז הוא לא יפגע במלך. לכן כתוב, ויגש אליו יהודה, השם יזכנו לעבדו ברווח שלום, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבוע טוב ומבורך, ובשורות טובות.